לפעמים אתה ננח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. בגן וצמה הכי יפה בגן ופה הכי יפה בגן וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר והיא הילדה הכי יפה Alabama,
Girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it to the sky. Melissan, Chak Momelech. מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל זה היה בסוף הקיץ האוויר היה חמים הוא רחב על אופניים להיה מבט תמים הם הביטו בעיניים שמש בינתיים נעלמה בים בים הוא הזמין אותה לגלידה היא ביקשה קפה הפוך הוא לקח אותה הצידה בחיוך חיוך וחוצה מריקו הצידה אבא נהיה פה Song from the Peril and the Wrist Department. Happy birthday, Nissan! Hey, Nissan, happy birthday! Happy birthday from London. Hope to see you soon. See ya!
Have an amazing day. ניסן, אני מאחל לך מכל הלב המון בריאות, עושר, תהנה מהמשפחה, מהילדים, והמון המון הצלחה. רק בכדורגל אפשר לפעמים, לא חייבים תמיד. ניסן, מזל טוב ליום הולדת עד 120 בבריאות ושמחה, ותמשיך להיות כמו שאתה. יקר, ברכות מבודפשט הרחוקה, מזל טוב לכבוד חגיגות היובל. אתה לא נראה יום אחד מעל גיל 49. רוצה לאחל לך את כל הכיף, הצחוק, העושר, השמחה, ההצלחה שיש בעולם. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear song. Happy birthday to you. Yoledet Samer, Nisan. Mazal tov. But I wish you well. Hope you have a fantastic day to you and all your family. Look forward to seeing you soon, mate. Bye-bye. ניסן היקר, נפוליאון אמר שניצחון הוא נחלתם של אלה שמתמידים, וזה בדיוק אתה. אתה אדם מדהים, שכל מי שיהיה מסביבך מתברך, אתה איש משפחה למופת, בעל טוב, אבא טוב, חבר טוב, בוס מצוין. אני לא מכיר מישהו שלא אוהב לעבוד איתך. אדם אחד שאני מכיר שלא חפץ להיות בקרבתך, תמיד בגובה העיניים. תמיד עם חיוך, טוב לב וכנה, ואדם צנוע ושקט וענייני, ומדהים עד כמה שאתה אהוב על ידי כולם. אתה רואה פה אנשים שראו אותך לכמה שעות פעם בחודש, נרתמים פה לעשות סרטונים ולאחל לך ברכות מדהימות ליום הולדת, וזה רק מראה עד כמה שכולם אוהבים אותך פה. מה אני יכול לאחל למישהו שיש לו ניכר בכל כך הרבה טוב? מאחל לך שהפירות שלך יהיו כמוך, שתדע הרבה רגעים של עושר, לך, לבתיה, לכל המשפחה, המון מזל טוב, ליום הולדת 50, ומאחל לך עוד 50 ועוד 70 שנה עד 120. מלוכלך